ויכול להיות שבעולם הזה, האדם מרגיש לפעמים, השם ירחם, אני לא יודע מה עובר עליי, איזה, בקושי, ומישהו אמר לי, בקושי הנחתי תפילין ב-12 בצהריים, אמרתי לו, 12 בצהריים זה עוד מוקדם, ברוך השם, תסלח על זה, להניח תפילין ב-12 בצהריים זה לא פשוט בדור שלנו, אתה צריך להגיד תודה, יש כאלה שמניחים 10 דקות לפני השקיעה, יש כאלה שלא מניחים, תגיד תודה על הדבר הזה. אז יכול להיות שהאדם הזה, באמת, התפילין שלו ב-12 בצהריים עשו תיקונים נוראים בשמיים, למה? כי הקדוש ברוך הוא יודע, באיזה קשיים הבן אדם הזה מתמודד. ומה שהעיניים שלנו לא רואות את זה. לכן כתוב, השם רואה, האדם רואה לעיניים, השם רואה ללבב. אבל מכיוון שאנחנו לא רואים את זה ולא יודעים את זה, אז אומר, זה אומר רבנו, שדרך היצר הרע זה להפיל את האדם לדכדוך, לעצבות כזה, לתחושות של דיכאון, שהוא לא מוצלח, הוא לא שווה וכן הלאה. וכן הלאה. הניסיון של הדרי מטה, של הבירורים האלה, שאדם עובר עליו משברים וגלים, הניסיון, אומר רבנו, עיקר הניסיון של האדם זה לא ליפול לעצבות ולדכדוך נפשי. צריך לדעת, היום, אחד הנקודות החשובות ביותר, רבנו אומר, לפני הגאולה, כמעט ואי אפשר לשנות את המציאות. המציאות היא כבר, הקדוש ברוך הוא עושה את המציאות. ודאי, אם האדם יכול וצריך לעשות את ההשתדלות, אנחנו לא אומרים לו לעשות השתדלות, אבל הלכה למעשה, הלכה למעשה זה כמעט לא יעזור. שוב, לעשה את ההשתדלות איפה שאנחנו יכולים. אבל הלכה למעשה, זה היום, היום כמעט אי אפשר לפעול לשנות את המציאות. אם כך, מה רוצים איתנו? אז אומר, רבנו, דבר מאוד גדול. רבנו אומר, העבודה שלנו זה לשנות את המשקפיים שמסתכלות על המציאות. לא לשנות את המציאות. העיקר זה לא לשנות את המציאות. העיקר זה להסתכל, לשנות את המשקפיים שאנחנו מסתכלים על המציאות. מה לשנות? כפי שאדם יודע את הדעת של הצדיק, את הדעת האמיתית, אדם מה רואה? אומר, איזה מדינה אני חי, והשם ירחם, תראה. זה, שנה הוא ראש ממשלה, הוא כבר מפטר שרים ורב עם החברים שלו, הצבא לא שומר עלינו, המשטרה, איזה סוג של מאפיה, בתי המשפט, והוא רחום יחפר אבון, איזה, מי זה הבתי משפט היום? זה כל שופט, יש לו איזה דמיון אחר. תראה, יצא לי להיות קצת במשפטי בשנים האחרונות, זה ממש רואים. השופט מגיע לבית המשפט, זה צריך להתפלל מאוד שהוא לא רב עם אשתו בבוקר, ועבר הלילה השקט. למה, אם יש לו איזה ילד קטן שאיר אותו מהשינה, או שאשתו התזמנה אותו בבוקר, מסכנים כל אלה שהגיעו אליו היום למשפט. זה הכל הולך לפי קריזות, שיגונות. זה, אז, טוב, בסדר, אז אין שופטים, זה לפחות טוב, לפחות בשכונה שלי יש איזו שכונה רגועה. איזו שכונה רגועה? יש שם זורקים אבנים, מוכרים סמים, בסדר, טוב, לפחות אני מסתדר עם עצמי. אדם מגיע לעצמו, עם עצמי אני לא מסתדר. אז מה, אז הכל שחור, הכל עצוב, הכל מדכא. מה יש לנו לעשות? רק זה, לכן אנשים הולכים ומחפשים כל מיני אמצעים לא להיות עצובים. אז הם אומרים, מה אכפת לי לעשן סמים? בגבור, בלי סמים אני סתם מדוכה. לפחות שיהיה לי כמה שעות שאני לא אוהב דוכה. יש כאלה שאמרו לי לפני כמה זמן, שעיקר האישון של הסמים הקלים, זה העיקר האחראי לזה, זה רבי נחמן מברסלב. אמרתי, מה רבי נחמן מברסלב קשור לזה? הוא אמר שיש כזה שירת העשבים. יש כאלה העשבים, יש להם שירים, אז הם מנסים לבדוק איך מגיעים לניגונים של העשבים. אז אני חושב שצריך לאשר עשבים כדי להגיע לסוד הניגונים של העשבים. אז צריך לדעת שזה תיקון, לתקן טעות פה. רבנו אמר, ללכת לדבר עם הקדוש ברוך הוא בין העשבים. הוא לא אמר לאשר את העשבים. ואם מישהו יגיד שזה בא מברסלב, לאשר עשבים, אז צריך לתקן את, להגיד לו, לא, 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 לא זה מה שרבי נחמן התכוון. התכוון, לך תעשה התבודדות בין העשבים. אז כשאין לנו דעת אמיתית את הדעת של הצדיק, הכל נראה שחור. הכל נראה, וכל יום זה רק הולך ונהיה יותר שחור. אבל אם אנחנו זוכים להתחבר עם הדעת האמיתית, עם הדעת של רבנו, אז אנחנו צריכים להסתכל ולהבין, ככל שרואים שהמשברים הולכים וגדלים, אנחנו צריכים לדעת, הגאולה הולכת ומתקרבת. זה הסימן הכי הכי מובהק שהגאולה הולכת ומתקרבת. שהמשברים הולכים ו... כי בעצם מה שמתמוטט, מה שאנחנו רואים שמתמוטט, עולם השקר מתמוטט, לא עולם האמת. עולם האמת הולך ונבנה, עולם השקר מתמוטט. מה זה עולם האמת? עולם האמת זה אמונה בקדוש ברוך הוא.
אדם שחי עם הקדוש ברוך הוא, חי עם אמונה, הוא רואה, הוא יכול להתחיל לראות, עוד מעט התחילו לראות את האור של הגאולה יורד לעולם. אבל כל מה שאנחנו רואים, שאדם, התרגלנו להסתכל בעולם במשקפיים של שקר, העולם הזה מתמוטט. זה שהממשלה לא יכולים לנהל את המדינה הזאת, זה לטובה גדולה מאוד. מדוע? כי זה אלמא דשיקרא. השם יעזור שהם יחזרו בתשובה, אין לנו שום דבר נגדם. הפוך, אנחנו מקווים ש... עכשיו יש בעיה, חשבנו שנתניהו ולפיד ייסעו ביחד לאומן והצטרפו, יהיה להם רב אחד, אז בסדר, כיתות, אז הם לא יהיו ביחד באומן. אבל יש הרבה נסיעות, זה לא בעיה. נתניהו ייסע אולי בחנוכה, לפיד ייסע בשבועות, נראה איך נסדר את זה. אז אנחנו רוצים בסך הכל שהם יתקרבו. אנחנו מקווים שבעזרת השם, בשנה הבאה, בראש השנה באומן, אז נתניהו, אם לא יראו כבר ראש הממשלה אולי, ספק אם הוא יהיה. אז זה לא משנה, שיהיה באומן, שיהיה בקיבוץ. כל הדרך הזאת, הממשלה, השלטון, זה הכל שקר. מה שבאמת מתמוטט בעולם, כל מה שקורה בעולם היום, עולם השקר מתמוטט. עולם האמת הולך ונבנה. ומהו עולם האמת? האמונה. לדעת שאין עוד מלבדו, שבאמת המלכותו בכל משלה, ושהקדוש ברוך הוא עושה את הכל. וכל זה סיבובים. סיבובים שהקדוש ברוך הוא עושה ברחמנות, שכל יהודי יוכל להתחבר עם האמונה.